לימורי, לימורי נשמה, אבל אי אפשר ככה בחסויות האלה, די. אבל זה מוגזם, תראי, את הסלולר הבנתי, הבנתי, בסדר? בסדר, גם את הנושא של הדיסקית של האלימות זה מטרה חשובה, סבבה. גם הכותל סלקום המערבי קיבלתי. אבל יש גבול, לא יהיה מצב שלזהבית פס יהיה על הכובע מצחי, יהיה צו פיוס. באמת, כי זה מוגזם. לימורי, זה מוגזם, מאמי. אתה חייב להירגע. לימורי, אני חייב לרוץ, יש לי ממש... לימורי, לא שומעים... היי! אלוהי! מה קורה, כבר? מה העניינים? יא, תסתכלי עליך, איזה מהממת. תודה. מי רזה? מי רזה? מי מקל קינמון? נשבעת, מי מקל קינמון? אני נשבע לך. תודה, כפר שלי. מה, לא רואים אותך, זהו. נו, מה אני אעשה? נו, מה אתה עושה? אתה תקוע בתוכנית הזאת, כמו איזה, באמת, כל הכוכבי אינסטנט האלה. כן, זה נורא, כוכבי אינסטנט האלה מצריכים המון עבודה. מכה, כן. כוכבת שכמוך, איך התפתחת, תודה, כפר. מה מניע ממך? איזה כיף. פשוט אני מלא גאווה. תודה, צביק אלה. מה קורה? בסדר, אני פשוט חייבת ללכת. לאן, ממי? מה קרה? יוצא לי פיפי, פשוט. נשבע לך גם לי. לא, אבל צביקה, אודי, מה זה חם עליך? אתה חייב להיכנס. מה אכפת לי, אודי? אודי, מעניין אותי עכשיו. בואי נלך לעשות פיפי, נו. לא, אבל... שלא יהיה לנו פה ים של דמעות על הרצפה. יאללה, בואי, נו. די, צביקה, אתה מפריע לי להתרכז. בוא נעשה דואט בינתיים. קלאב לאב, או, בידי במ במ. די בידי בידי בידי. צביקה, נו. טוב. יאללה, נוריד את המים ביחד? יאללה. שלוש, ארבע, ו...